שלום, יש לנו פה את אלון ואת לוסי והתכנסנו פה בשביל הודעה מיוחדת. טוב, אני ולוסי התכנסנו פה אחרי שצפינו בפרק הקודם ובתא הוידואים שלנו לפני 2 פרקים, וברצוננו להתנצל ולמסור למורן, חברתנו בניו יורק, שהכל נאמר בצחוק וברוח טובה וכיפית, ושאת באמת מהממת ואין לנו שום כוונה רעה, ויצא מאיתנו קצת הילד הרע והיא הייתה באיזשהו מקום הקורבן. מתנצלים ואוהבים אותה ומקווים שהיא תסלח לנו. אוקיי, עכשיו שאלה אחרת, איך ההרגשה להיות השני מעצבים היחידים שבעצם מציגים פה בשוק המעצבים? טוב, אני לא, כן, בסיסי, אבל אני לא פעם ראשונה, אני פעם ראשונה באמת כאילו ומוכרת, אבל זה תמיד היסטריה ומיליון אנשים ומלא בלגן ויש פה אנרגיה מטורפת. מומלץ. אתה אלון? מהמם. אחלה, חי.